קיבלנו המון המון תמונות מהסערה הזאת, והיום בעיקר, תראו איזה יופי, המון תמונות של הקשת הכפולה הזאת, זה בנשר, ליד חיפה, פרח אפק, שלחה לנו את התמונה המקסימה הזאת, ובדף הפייסבוק ביקשנו איזה עיר אתם רוצים, 200 גולשים, מתוכם 80 אמרו שהם רוצים את הפולה, הפולה בעניינים, אז מחר קר בערים בבוקר, אבל תראו איך זה מתחמם, אנחנו נשכח מהר מאוד מהסערה, רביעי, יום חמים, תראו, 19 מעלות בהפולה, גשמים קלים ביום חמישי, מעלות גבוהה, הגשם חוזר, קצת בשישי, קצת בשבת, לא סערה, לא סופה, פשוט גשם קל בסוף השבוע, שיהיה לכם יופי של שבוע, בחזרה אליך. תחזית מזג האוויר משום...